ואני הולכת להתחיל עם בסבוסה. מה זה בסבוסה? חוץ מזה שזה עוגת הסולת הזו שמוכרים בקונדיטוריות הערביות, עוגה נמוכה וספוגה בסירופ, זה גם בערבית רק נשיקה, בסבוסה. ומי שלא טעם את המתכון הזה, יכול לשיר בסבוסה די. אחרי שתתאמו, אין סיכוי שתגידו די לדבר הזה. אני מתחילה עם שמנת חמוצה, יוגורט וסוכר. אפשר לערבב את זה במטרפה ידנית, אבל אם המיקסר חוסך לי עבודה, מה אכפת לי? כל היוגורט פנימה. זה בצק מיוחד שאין בו חמאה, אין בו טיפת שמן. לא שאני אומרת שזה בדיוק דיאטטי, אבל זה בעיקר סולת ומוצרי חלב. עכשיו סוכר. חשוב לתת לסוכר לנוח קצת עם מוצרי החלב ביחד. אני אפילו אתן להם ערבוב עדין במיקסר, כדי שהוא ימס ולא יהיו כבר גרגירי סוכר, כשאני אוסיף את הביצה ואת הסולת. בינתיים אני משמנת את התבנית בטחינה גולמית, שמוסיפה לי גם טעם של חלווה, וגם טחינה שווה שמן, גם משמנת לי את התבנית. אני מוסיפה ביצה אחת, טריה טריה, פנימה, נותנת עוד עיבוד קטן, ועכשיו חצי קילו סולת, כף קדושה של קמח, וזהו. בואו נעשה את זה בשקילה, יותר נוח לי כשהכמויות הן גדולות של החומרים היבשים, במקום בכוסות מדידה. בכלל, כיף שיש משקל דיגיטלי בבית. אם אתם מהאופים שאוהבים לדייק, חצי קילו זה בדיוק 3.5 כוסות. אם אתם מתעקשים למדוד 3 פעמים עם כוס מדידה, הסולת נכנסת פנימה, וזה ממש עושה לי חשק להזכיר לשף הצמוד להכין לי קוסקוס. כף קמח. כף אבקת אפייה. זאת תערובת הבסבוסה. ערבוב, וזה מוכן. עוד איחוד קטן עם לקקן, והתערובת מוכנה להיכנס לתבנית. שהיא ממש, אבל ממש לא תבנית רגילה, כזה עוד לא ראיתם. ככה. התבנית שלי משומנת בטחינה גולמית, זוכרים? בדרך כלל עם בסבוסה יש לי 2 שלבים. אחד, שאני צריכה לסמן מרובעים, מעוינים, מסמן למנות, לשים בכל מנה שקד באמצע. ואז אני אופה. הסימון נעלם באפייה. ואז אני צריכה להוציא, לחתוך, לנחש איפה בדיוק היה הסימון שלי. ואז לשפוך סירו. התבנית הזו פותרת לי את כל הבעיות בחיים, כמעט. במקור היא תבנית חלוקה לבראוניז. ואני אומרת, למה רק בראוניז? תראו איזה יופי, היא מחלקת לי את הבסבוסה למנות, קל לי לקשט, קל לי להוציא אותם החוצה. הדבר היחיד שצריך זה לתת פה תרסיס שמן קנולה או חמאה, מה שמעדיפים, ולהכניס את זה פנימה. עכשיו, טריק קטן שדווקא למדתי באפייה ללא סוכר, שבלי סוכר המאפים לא כל כך משכימים, גם באפייה עם סוכר אפשר לתת להם קצת תנופה כזו להשכמה, וריסוס של שמן עוזר לי לשיזוף משגע של הבסבוסה. כמו מתגן ככה את חלק העליון שלה. ועכשיו אני יודעת בדיוק איפה להכניס כל שקד, אף אחד לא יריב על החתיכה הקטנה או הגדולה, הכל שווה שווה. �180 מעלות, 3/4 שעה בערך, עד שהבסבוסה שחומה, יבשה כמו הנגב. היא תשתה סירופ עוד מעט, אל תדאגו לה.
בואו נכין סירופ. סוכר ישר לסיר. אני מקצרת את הבישול של הסירופ שאני משתמשת במים רותחים כבר. אפשר להדליק את הקיריים, להביא לרתיחה. זה קיריים אינדוקציה, הן חזקות חזקות, לא להוריד את העיניים מהסיר, שלא יישרף לנו הסוכר. ואני מביאה לימון, לימון עם פטנט חמוד, כדי לסחוט בערך חצי לימון לסירופ המוכן. אני לוקחת את זה, פשוט דוחפת ללימון. וזה הופך את הלימון ממש למשפך קטן. מיץ לימון, פשוט לוחצת, והוא נשפך בערך חצי לימון, ואני מסירה מהאש. הבסבוסה שלי כבר מריחה מוכן. היא מוצקה, שחומה, יבשה, וככה אני רוצה אותה בדיוק. אני הולכת לשפוך עליה סירופ עכשיו, אבל קודם, זוכרים שאמרתי שבתבנית רגילה צריך עכשיו לפרוס כל פרוסה? תראו איזה יופי, פרוס לי כבר. ועכשיו שותים סירופ. זה המון סירופ, והבסבוסה תשתה את כולו. אם נשאר לנו סירופ בתחתית של התבנית, עודפים, לא לדאוג, שעה, שעתיים, לא יהיה לזה זכר. אל תלכו לשום מקום. תכף הולכות להיות פה סוכריות בקלאווה, שלא משנה כמה מתוקים אני מכינה, הידיים נשלחות אליהם ראשונות.